מה קורה חברים, כאן ביגי, ועוד שוד מגניב, זה הולך להיות מהיר, רק תראו את הפסטה שאני הולך לאכול, אני פה בעפולה, מגניב, יאללה. פיצה! והנה הגיע פיצה! אני כאן עם קיאט. מה קורה חברים? כאן מרווין. ואנחנו שמים פיצה עם טונה. נראה לי החברים שלי השתגעו. קבלו! זה מצלמה במצלמה. מבחן טעימה. זה מצלמה במצלמה כאן. אני וקיאט הולכים לטעום פסטה. טעים. אוקיי, אני אכול. חברים, אז חזרתי לכם, תראו. אתם לא תראו אותי אוכל, אתם תראו איזה פסטה, תראו את העדים. אני אכלתי בזיליקום, אני לא יודעת אם היה צריך לאכול את הבזיליקום. זה בסדר, אפשר לאכול בזיליקום. טעים! טעים לך? טעים הפסטה. טעים. אתה לא מבין. טעים הפיצה. אתה חייב לי טוב. הנה, תראו. וואי, נראה טוב. נכון? נכון, טעים? תודה. אני חייב לטוב. נשמע זה חד טעימי. אפשר אחד בבקשה? את הטונה? הוא נותן לי לטעום. לא, הטונה זה... פיצה שאני לא אוהב פיצה. תתחיל רגיל, הטונה זה... אוקיי. תביא טיפה לטעום. סבבה. וואו, טוב! דם, טעים! הילה יביא לי עם הפיצה שלו. וואי, טעים. טעים. אבל אני אוכל את המנה שלי! אני אוכל את המנה שלי. אני יכולה להגיד שזה טעים? מאוד. רק מה עושים עם זה, אני שואל. אוכלים את זה. זה? כן, זה בזיליקום. מקווה שתירשמו לערוץ שלי לעוד תכנים כאלה. אם תסיימת עכשיו ואני... כן, תירשמו לערוץ של שלושתנו. יאללה ביי. תירשמו לערוץ של ביגי, קיאט מר גרין. גרין. ובתיאבון. יאללה, ביי!